תסתכל לשם בבקשה, בוא תספר לנו מה קרה הבוקר. מה שקרה שבשעה, אני במקרה, בדרך כלל ישן עם אשתי, במקרה ישנתי בסלון, שמעתי את הסירנה, רצתי לבת הבכורה, הרמתי אותה, רצתי לאשתי ולבת הקטנה, הרמתי אותם, טסתי אותם לממד, באותו זמן גם הלכתי להורים שלי, לאמא שלי ואבא שלי, אמרתי להם, אבא שלי רץ ליחידה אחרת, יש לנו עוד יחידה בבית, אז הוא רץ לאחותי הקטנה, ואני, אשתי ושתי הבנות שלי היינו בממד, ואמא שלי עמדה, לא הספיקה, עמדה בין הממד למטבח, איפה שאני משער שנפל מה שנפל, ואז היה שקט ואבק בכל מקום וצרחות, זה היה נורא. וזהו, ואז ישר פיניתי את אשתי ואת שתי הבנות, ראיתי את אמא שלי שוכבת, אז הרמתי אותה, ראיתי שהיא מדממת, אז הרמתי ופיניתי אותה, ופשוט דיברתי אליה עד שהאמבולנס הגיע, ואז המשיכו את הטיפול שם, אנחנו פינו אותנו מהר לבית חולים. בזמן שהרקטה פגעה, איפה בדיוק הייתם? בתוך הממד? בתוך הממד. אבל הדלת הייתה פתוחה והאחרון היה גם פתוח. דניאל, תוכל לתאר לי, כשישבת בסלון, אתה שומע את האזעקה, אתה מבין שמדובר באזעקה? אתה יכול ממש כל שלב ושלב בדקה הזו לתאר לנו. ברגע הבנתי שזה אזעקה, ואני לא לוקח סיכונים בדברים האלה, ישר רצתי לבת שלי, ישר לאשתי ולילדה, קנינו את שתי ילדות ישר לממד, שכחנו לסגור את החלון, לא הספקנו לסגור את הדלת, זה היה כל כך מהר. אבא שלי מסכן מבחוץ, ראה את זה נופל על הבית, הוא בכלל מסכן, וזהו, אנחנו קצת בשוק, בהלם, העיקר שכולם בריאים, אמא שלי בבלינסון עכשיו מטפלים בה. הבנתי שהיא תהיה בסדר, אבל יש טיפול שם, ואנחנו נשכחים כל ההשגחה עכשיו בלילה. מה היה הפציעה של הבנות? הבת הגדולה, טפו בסדר. הבת הקטנה יש לה איזה פצע מאחורי האוזן, שרוצים להשגיח לילה לראות מה, היא בסדר, אבל היא נראית בסדר גמור, צריך להשגיח ללילה. האמת שהבת של הגדולה אנחנו עושים כמה שיותר לתת לה... לעשות לה מצב רוח טוב. עושים את זה ברגעים כאלה? משחקים איתה, דודים פה, אחים ואחיות שלי שם, כולם עושים לה. וזהו, היא בסדר עכשיו, היא עכשיו קצת יותר טוב. רק אתה התעוררת מהאזעקה או שדבר? רק אני, אף אחד לא שמע, האזעקה הייתה מ-1 עד 10, אולי 4, שמעו אותה ממש בקטנה, מזל, במקרה ישנתי בסלון, מזל ששמעתי את זה, כי אחר כך ראיתי את התמונות וראיתי שהכל נפל פשוט. ההחלטה לישון בסלון הצילה את חייך? כן. אז בוא תספר רגע, החלטת לישון בסלון? החלטתי, לא, במקרה הרדמתי את הילדה הגדולה, הלכתי לסלון, שחקתי עם הטלפון, בום, נרדמתי, ובמקרה התעוררתי בסלון, שמעתי את הילדה. ולמה משם שמעו אותה יותר טוב בעצם? לא יודע, יכול להיות בגלל שהחדרים סגורים, עם טריפים, והדלתות סגורות, אז אולי פחות שמעו, אבל אף אחד לא התעורר מזה חוץ ממני. רק בשביל להבין, בזמן הנפילה, אתם כבר כולכם הייתם בתוך הממד, אבל הדלת והחלון היו פתוחים? כן. לא הספקנו, הכל קרה כל כך מהר, היינו איזה... אני משער 20 שניות לחצי דקה עד שהספקנו להכניס את הילדות, דבר חשוב היה להכניס את הילדות קודם לממד, ואני לא חושב במקרים האלה, וללכת למשוך את החלון, לסגור את הדלת, לא יכולתי כי אמא שלי בחוץ, אבא שלי הלך להביא את אחותי הקטנה, הם היו בחוץ, אז... וברגע הנפילה אמא שלך כבר הייתה בתוך הממד? אמא שהייתה בין הממד למטבח, זה למה היא קיבלה מה שקרה. היא היחידה שלא הספיקה להיכנס ממש לתוך הממד? כן, אבא שלי ואחותי במזל נתקע להם המנעול בבית השני ולא צריכו לצאת, ואז הם היו בחצר שזה קרה. יש פה הרבה ניסים שקרו למזלנו, אבל עדיין אני מקווה שאמא שלי תהיה בסדר, ובעיקר שכולם בסדר. אבל אנחנו דניאל, אני רוצה לשאול אותך, אולי תתארים את הבית, לאן עלית לחדר של הילדים ואחר כך, מה היה השיקול שלך? אני בטח אין שיקול, לא חושבים, ואתה ננסה לתאר לנו מבחינת העלייה, זה בית, הוא היה די גדול, נכון? כן, הבית הוא ארוך. לא הייתה, זה היה כל כך חומר, זה ישר לרוץ לבת הגדולה, וישר לאשתי ולבת הקטנה, ולהטיס אותם לממד, ולהריר את ההורים שלי, ואז אבא שלי ישר טס לאחותי הקטנה. אבל לא היינו הססנים, לא אמרנו, אזעקה, בוא נשאר בה, זה כל כך מציל חיים. אני היום גיליתי כמה זה יכול להציל חיים.
באמת, וכל כך חשוב שאנשים לא ייקחו את זה אתה יודעת, בקלות, שיכנסו לממדים, שישתמשו בהם, שיהיו מוכנים לכל דבר. ובאמת, זה הציל אותנו, זה מה שהציל אותנו. ראית את התמונות של הבית? כן, ראיתי. הבית לא קיים, היה לי כמה כלבים שם שמאוד אהבתי, ולצערי גם לא יכולתי להגיע לכלבים, אבל... כמה כלבים נהרגו? אני לא יודע בדיוק, אני יודע שכמה שם נפגעו. מה היה הרגע הכי מפחיד? הכל. אמא שלי, שאני צריך להרים אותה, לפנות אותה, בנות לדאוג שלא בסדר, הרגע של הפיצוץ. הייתה איזה פרמדיקית שצעקה התינוק, אחרי שפינו אותה, חשבתי שקרה משהו, רצתי. הכל. ובעצם אתה לא היית מצליח גם להספיק לסגור את הדלת, כי הרי אמא שלך בזמן הנפילה עוד לא הייתה בתוך הממ"ד, כן, נכון? אמא שלי, הערתי אותם כל כך מהר, שהם לא הבינו מה קורה, אז היא לא הבינה, היא פשוט לקח לה זמן להבין מה קורה, אז כשהיא נכנסה לממ"ד, כשהיא הייתה ממש בכניסה. אז בעצם אתה שומע את האזעקה ואתה צריך להעיר כמה? 6, 7 אנשים? צריך להעיר את שתי הבנות, אשתי, את ההורים שלי, ואבא שלי רץ לאחותי הקטנה, שהיא בבית אחר. והם, למזלי גם, נתקע להם הדלת שם, והם לא היו בתוך הבית, ויכול להיות שהם לא נתקעים שם. מה אתה חושב על כל זה? מה אתה חושב על כל ההתפתחות האחרונה הזאת? רק לפני כמה זמן היה תל אביב, עכשיו שוב? נורא, אני לא פוליטיקאי, אני לא מבין בפוליטיקה, אני רק יודע שדי, כאילו, צריך להתחיל למצוא פתרון, כי אי אפשר לחיות ככה, פשוט אי אפשר, זה נורא. לא משנה מי ראש ממשלה, אם זה ביבי או בנט או כך, לא משנה מי, רק תמצאו פתרון, תגיעו להבנה. זה הדבר הכי, כי אי אפשר, באמת, אני עכשיו ראיתי מה שהתושבים בדרום עוברים, אצלי זאת בקטנה, זה נורא. דניאל, רק בשביל לעשות סדר, השם שלך זה דניאל שנשכח רע? יעל. הבנות? מי אהב את המאוד? ההורים? רוברט וסוזה. מה שלום? עושים רוב בשידור חי עוד דקה. בוא. שידור חי. אז בואו ניקח אותו ביחד.